אני מתחיל ראיון עם הפילד מרשל ארצ'יבלד לומומבה. מוכן? אני מבקש לציין בתחילת הראיון שהסכמתי להתראיין למרות היעדר עורבה לסוסי. גם סוס אין לך. תאמר לי בבקשה, הוד מלכותו, מתי הרגשת לראשונה בייחוד שלך? כפילד מרשל או כאדם? כשניהם. לשם כך יש לחזור שנים רבות אחורה, למולדת, מולדובה. זה היה בתקופה של ציד נמרי השלג. הבנתי שאיש אינו מבחין באצילות של הפילד מרשל, ושעל מנת להבהיר להם את אצילותי ואת גבורתי, עליי לחסל אותם בקרב אדירים שכלל דקירה מאחורה בזמן שהם ישנו. מאותו לילה לא הפסקתי לחמוע לכס הפילד מרשלות, ולא הפסקתי לפעול כדי להגיע לעמדה הרמה. האם לא הפריע לך העובדה שלמעשה היית בין השפטות עלוב? להפך, לא הפריע לי. מה בדבר הבוז התהומי שרחשו לך כל סובביך? כנער היה קשה לסבול את הבוז. לעתים הוא היה בלתי נסבל עד שהיה עליי להגיב באלימות. לעתים הוא היה נסבל, וגם אז הגבתי בצורה אלימה. משהו על ילדותך, כבודו, אם תרשה לי. האם זה נכון שהראשון שניסה להתנקש בחייך היה אבא שלך, אחרי שהוא ראה אותך לראשונה בבית היולדות? הראשונה שניסתה להתנקש בי הייתה אמי. בתהליך חולני ומוזר היא קלעה אותי בתוך בטנה. ככל הנראה ניסתה לאכול אותי בעודי בחיים. 9 חודשים ישבתי שם והספקתי לכתוב את ספרי, מאבק. השני שניסה להתנקש בי היה רופא המשפחה המסור, שעצר את מבצע ההיחלצות הנועז שלי באיבו וחתך את בטן אמי באזמל, כנראה על מנת לפגוע בי. כמובן שכשהגעתי לגדולה, ערפתי את ראשי כל המעורבים בפרשה. עוד עניין תמוה שקשור במשפחה שלך, זאת העובדה שהיו לך בילדותך 2 אחים, ואיכשהו הם נעלמו. יש אומרים נגוזו. תאונות קורות. במיוחד כשאתה עובד במקצוע מלא סיכונים כמו קצרנות ופקידות. אחי הראשון נהרג כיוון שלא שלף את שקיק התה שלו בזמן, כתוצאה מכך השקיק שחרר טרפנטין וחומצה. וראשו של האח השני נערף בעודו הולך ברחוב כתוצאה ממה שנראה כמו סכסוך קצרני. משום מה נראה שגם 2 ילדיך נגוזו באופן מסתורי. לא באופן כל כך מסתורי. למעשה, אם תבחן היטב את העובדות ותעקוב אחר טביעות האצבעות שנמצאו בזירת המוות ותקרא את הכתובות שנכתבו בדמם ותעיין במכתבי ההתאבדות המרגשים שלהם, תוכל לגלות שמדובר בעוד מקרה של 2 נערים שלא עמדו באישיותי הקורנת. אולי נדלג כמה שנים קדימה לאותה פרשה מביכה שבה אתה הופעת על בול של הממלכה שלך, הופעת בעירום כשכלח תירס נעוץ באחוריך. העירום היה חלקי. תחילת הפרשה הייתה כזו. אהבתו של הפילד מרשל אל הספרות, ובמיוחד אל הספרות הרדודה, הביאה אותו לקרוא את משל בגדי המלך החדשים. בינתו העילאית של הפילד מרשל הביאה אותו לתפוס כהרף עין את הנמשל, שבעצם מדבר על טיפשותו של הילד היתום שצעק המלך עירום. על מנת שכל העם יוכל לשכשך בבינתי, הוריתי להרוס כליל את כל בתי היתומים בנסיכותי, וכמו כן החלטתי להתהלך עירום מספר ימים. ולהטביע בול שיציג את חוכמתי לעומת טיפשותו של הילד. אני אלחץ עליך קצת בנקודה הזאת, אם תרשה לי. זה לא נראה לך תמוה שפילד מרשל כל כך נכבד מתכתש עם פעוט פוחז? לא התכתשתי איתו פיזית. בשביל זה יש לי את הקוזקים שלי, שאגב הם שומרי שבת. כמובן. גונב לאוזנינו שבצעירותך הייתה לך אהובה סודית. ספר לנו עליה קצת. יום אחד הגיעה אליי סבתי הבלה והפגישה אותי עם בת דודתה, קוזינה דה גריזלדה. היא הייתה יפה והסכמתי, אך ככל שקרב מועד החתונה, העניינים נעשו מוזרים יותר ויותר. לא הרשיתי לפגוש אותה. עד שלבסוף, ביום החתונה, ראיתי סוף סוף את כולה, לא רק את הראש, והתגלה לי שיש לה רגלי סוס. כהומניסט וכחובב סוסים, לא הייתה לי ברירה אלא לשכן אותה במוסד התרבות הגדול שלנו בנסיכות, הידוע כפריק שואו של ארצ'יבלד. והסכימה? כמובן, אם כי לעת הזאת היא כבר הייתה מפוחלצת. אנחנו יודעים לתת כבוד למתינו, הרבים. היו שמועות זדוניות כמובן. שמועות זדון.
יש עוד סמיכות יפה מזו. על אי אומץ בקרבות מסוימים שבהם ניצח כבודו לא בעזרת חרבו, אלא באמצעים אחרים, דוגמת שוחד. די להביט בשחר ההיסטוריה של הפילד מרשל, ובאותו קרב שבו נאלץ לדקור את חברו היחיד בגבו, בכדי לאמוד את אומצו של הפילד מרשל. האם זכור לך עוד אדם בהיסטוריה שהיה לו מספיק אומץ לעשות מעשה כה נבזי? ועכשיו, אם אתה רוצה לשאול על קרבות ספציפיים, אני אשמח לענות. זכורה התקרית שבה בזמן ביקור אצל האריסים שלך בכפר, תקפה אותך תרנגולת. אומרים שהזעקות שלך נשמעו בכל רחבי הנסיכות. בדיה! העובדות אומתו והומתו. לא הייתה זאת תרנגולת כי אם תרנגול, אשר עודד בקריאות קצובות על ידי אבז חוליגן המוכר למשטרת הנסיכות, והתרנגול עצמו ידוע כאויב המשטר, ובעל מנהגים נלוזים כגון צעקות רמות בשעות מוקדמות של הבוקר, ויחסים לא נאותים עם חיות משק. אני חייב לומר שאנשיי הראו לאבז הזה, ואני מצטט, כמה רוע אפשר לבלוע. בנוגע לאנדרטאות שפזורות בממלכה. מה לגביהן? היו כל מיני לחשושים שהן רבות מדי, שהן גדולות מדי, שאתה בהן יפה מדי. נתחיל במספר שלהם. יכולנו להקים בתי תמחוי, יכולנו לבנות בתי ספר, אוניברסיטאות, מקלטים לנשים מוכות, אבל החלטנו שלא ללכת בדרך הקלה והפופוליסטית הזו. הוד מלכותו, למד אותנו מה סודותיו של פולחן אישיות מוצלח. מכיוון שאני אינני מנהל את פולחן האישיות, אלא מובך פעם אחר פעם על ידי בני עמי, שמתעקשים להקריב לי את בחוריהם מדי חודש, קשה לי להשיב על שאלתך. למרות שלאחרונה נאלצתי לשנות את חוק מדיניות הקרבת הבכורות בגלל סעיף שהכתיר כל ילד להיות ילד בכור. למה שינית את החוק בעצם? אנשי הסקרים שלי גילו אסימטריה בין התמותה לילודה, ומכיוון שהנסיכות זקוקה לצבא בעקבות פרשה מפוקפקת כלשהי, החלטנו לשנות את החוק. לא יישארו לך אנשים, אידיוט. רק לכאורה. וזאת תשובתי. מה בקשר לאותה פרשה מפוקפקת שהזכרת? באחד ממסעותיי לקולוניות באפריקה התפעלתי מביצי היען שהיו בבעלות המלך המקומי, ובעסקה ממולחת החלפתי צבאי בעבור תריסר ביצי יען. כבודו, אנחנו מתקרבים לסוף הראיון. רציתי לשמוע ממך, מה החולשה הגדולה ביותר שלך? אני מניח שהמסירות הרבה לעמי גורמת לי מדי פעם לשכוח קצת את הילד הפנימי שבתוך הפילד מרשל. לפעמים כשאנחנו סופרים את הקורבנות או כשאנחנו קוראים עוד רחוב על שם קרוב משפחה שנכחד בדרך נס, אני שואל את עצמי, מה עם ארצ'י הקט? האם אני לא צריך להקדיש גם בשבילו קצת זמן איכות? ארצ'י, לאן אנחנו חותרים בעצם? לא יודע, אבל קצת התעייפתי ממלחמות.